הרבה דברים. ביזנס. הוא לא מעניין, זה מכוער כאילו. סורי. הוא 25 כל פעם, כל שנה בתוקו בוקש. שנה שעברה היה של 2024, אם אתם לא יודעים. וזה אז כל שנה עושים צבע אחר. אבל זה סורי, אתם רואים? אז בוא נלך לבית. הנה. רגע. אוקיי. יש לי פה די הרבה בתים. בואו נעצב את הבית הזה. נראה לי כבר הצבתי אותו. אני לא יודעת אם הצבתי אותו. אוקיי, אז הצבתי אותו. רציתי לעשות את זה לחנות של הכל, אבל עכשיו אני רוצה לעשות פה בית קפה. בואו נבחר. הוללה. אז יאללה, בואו נעשה. הנה. רגיל, מה אני עושה? לחברה שלי יש לי טוקבוקה ויש לה מה זה מגניב ואני רוצה גם לראות אם יש לי זה. אז בוא נראה. הנה, זה. ייי! אין לי בגדים. הנה! אז איך הוא? זה רגיל, אני רוצה משהו שאין. זה אין. לא, יש פה משהו יותר יפה. לא. זה כאילו פרחוני, אבל זה לא מתאים. טוב, אז נחליף חולצה. זה יכול להיות מתאים, זה מכוער. זה טוב. זה יפה, יש כזה. אז לא מסתדר כזה של בני עקיבא. תוצאות בדיוק. וואי, יש לי רעיון. בואו נעשה. אוקיי, יש לי סדרה. אני אעשה לכם את זה. אוקיי. אז יאללה. עכשיו נולעים. כל חמוד. אני רוצה לראות את זה, אז אני כאילו מה? לא רואים. לא רואים כלום בגלל הפוטר. זה לא נורא. הצבתי. בוא נרגיש את זה. אני מכינה בגדים.
מגניב. אוי, זה טוב. יש לי סדרה מאוד אני בנה. פתאום כשאני הצבתי וואי, איזה מגניב. אוקיי. אז ופה תראו. כאילו, יש לנו בני עקיבא. בואו ניקח מהמטבח. שקיות. שיש לך לא שקיות בתוך הבוקה. תקשיבו, כמה זמן לא שקתי בתוך הבוקה בגלל מעבר. וואו. עברתי נראה מי שלא יודע. אף אחד לא יודע. כאילו התקנתי הרבה. יש לי סדרה. פגזים. סתם. אבל באמת יש לי סדרה פגזית. הנה נשים את זה פה. ואני הולכת להכין הרבה כאלה וכאילו יהיה לכל ילדה. למה זה לא יצא? פוטר כזה, נכון מגניב. אז אני לא הולכת לעשות את זה בית קפה כמו שאמרתי, אני הולכת לעשות את זה. הם כאילו את הסביב שלי להקטיבה. בואי תקשיבו. יאללה, אז בואו נעצם. השלט חמוד. אז כאן זה הולך להיות החלק של נבטים. בואו ניקח צבע כזה לרצפה. וכזה, הנה, כזה. לא נראה אם אני יכולה לצייר על הקיר. לא. אני יכול כאילו, הולי מאו. בוא ננסה. לא. אני יכולה לקחת דבר כזה ולשים את זה פה ולכתוב ולא בחדר שלי, אבל זה תופס בהרבה מקום. שים את זה פה ואולי כאן נשים ספרם. כן, אני הולכת לקחת צהוב ולכתוב נבטים. יש לי כתוב מזוז, אבל אני יודעת לקשט כאן. יאללה, עכשיו בוא נמשיך. עכשיו בוא נשים בשפה כזאת חמודה. הנה, שתי קורסאות. אולי נשים שתי דו. יאללה, נשים פה מקרר פיצקי. ונשים פה תמונות, תמונות אחרות.
אז זה החדר של הבתים. פה את הספה. רציתי לשים למעין מטבים כאלה, שפה אני אשים את זה. לא. נכון, מאוד אסתטי יפה. שים את זה פה. זה פה. זה פה. ופה. כן יפה. זה החדר של נמושים. ונשים פה את הסוויצ'רטים. אני הולכת לעצב עכשיו נעשה את החדר של נגלונים. אני לא נצנים, אני מתאים מודה. עכשיו ניקח עוד לוח. מאיפה זה היה? יאללה, נזרוק. נקצור כאן ניצנים. אולי אם אני הולכת לעצב את זה קצת יותר לא יפה. בכל זאת אני יודעת אם השקעתי בו המון. וואי שטיח. זה יותר חמוד הדובי. כזה דובי על דובי הבנתם. פיצקי מדי. עכשיו מקרר קטן. יאללה, שטיחים. אוקיי, תמונות. נשים את זה כאן. לא. זה בצד הזה. אוקיי. נשים את זה. נשים את זה פה. את זה כאן. עכשיו נביא ארון. לא, לקחתי את זה מפה. נשים להם את הארון הזה. שנשים להם לבן. נשים להם את זה. זה החלק של המצלים. עכשיו כאן זה יהיה החלק של הבנים. אוקיי. כאן נשים את זה בנים. נבטים בנים. נבטים בנים. לא, מה, איפה הבאתי את זה? יאללה, בוא נכתוב נבטים.
יאללה נשים להם ספה. נשים וכאלה כזה אחד על השני גם. הנה יאללה תמונות תקיח כותב שים את המגן מרים מענקים בנים הנה תמונות יאללה עכשיו נעשה ניצנים בנים רגע צריך לזכור את זה אוקיי, אז ככה אני מתקבל לחברים זה החדר הכי טוב שלנו בוא נלך להציב את הבגדים עם פה נכון יאללה נכין עוד הרבה כאלה בכל שבע תהיה 8 אז אם נעשה 8 9 10 אי אפשר עוד אם אני עושה אם לא אוקיי אז צריך קצת להוריד
עכשיו נעשה לבנים. אוקיי, אז במקום החצאית נעשה להם מכנסיים. מה זה? הנה. וואט. לא. מה? יאללה, אוקיי. למה יש פה כל כך כאילו? שיט, עשיתי את זה לפנים פה. מה? עכשיו נעשה לבנות. אמרתי לרני מהבצד כאילו זה שהיה אתה יודע מה מציע? פורטנייט. יואו, פורטנייט ניצחו. יש! פורטנייט ניצחו. גובה! רון! אוקיי. עכשיו בוא נביא את הבנות, אז חכו לי פה. אוקיי, אז היום נתחיל בפעולה רק של הבנות. אז בנות, בואו נתחיל להחליף מסמרים. ונלך לחזרות. כן. אז בואו נקריא. ליה, כן. שני, מה? הנה. מאיה.
שלי בסוודרים. וואי, זה בגד משולם יש לך. תודה. אז עכשיו גם אנחנו רוצות סוודר. אז יאללה. אוקיי, אז הם לא השתתפו. אני רוצה עכשיו לעשות רק להם. אז בואו נלך לעשות חזרות. אוקיי, אז אתם יכולות ללכת, אנחנו מתחלקות. אוקיי. בואו בנות, אנחנו נהיה פה בחלקים של הבנים. למה? איכס, אני אפילו לא רוצה לשבת על דברים האלה. לא נורא, אוקיי, אז חלק תהיו עם שני, חלק תהיו עם ירדן. אוקיי, רגע. סליחה. יאללה, אני אספר 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. יאללה. אוקיי, אז אני איתכם. יאללה, תעשו בינתיים כאילו 3. אין לי יותר מדי, בסדר, לא נורא. אוקיי, זה אותו דבר. כמו תשובה, לחלוטין. אוקיי, אז תראו, אנחנו מתחילים. איפה המדריכה? נעלמה. מה? הכמות לא שווה. אני אביא עוד ילדה כדי שזה יהיה שווה. בסדר שיהיה שווה. הנה, קריס ודר. יאללה. בואו נתחיל להתאמן. אתם תהיו, אוקיי, אתם תהיו 2 פה, אתם תהיו בכלל בשורה האחרונה, אתם תהיו בשורה הראשונה. בסדר? אתם לתמיד? כן, לתמיד. אוקיי. ואני אסדר אתכם. אוקיי, את תהיי פה. אתם תהיו פה כי אתם גבוהות. הנמוכות, סליחה, תהיו פה. אוקיי, נתחילו לעשות תא. תעשו תא. אוקיי, אז מתחיל כאילו. אז תעשו 3, 4. רגע. 3, 4. ושים. השם אחד הוא מלך. השם אחד הוא מלך. ושים. תעשו. לא לפחד זה העיקר. ואז תנו כיף בו ותן לי יד. כיף בו ותן לי יד. סמוך על אחד. קפיצה ומשגיח בימים כאלה, איקס כאלה. עם ישראל חי, עם ישראל חי, כאן אל מול עיניי, בתקווה גדולה לנס ואפלה. עכשיו תעשו את זה לבד מהתחלה. 3, 4. השם אחד הוא מלך, שומר אותך בדרך, לא מפחד זה העיקר. ואז כיף בו ותן לי יד. סמוך. רגע.
סמוך על אל אחד, ומשגיח בימים, ומשגיח בימים כאלה. עם ישראל חי כאן אל מול עיניי. עכשיו אתם מהר מתחלקים לזוגות, בינתיים לך כן זוג. אני אעשה איתך, רגע. אוקיי, אז, ואז, שמר על המלאכה, שמר אותך עיקר כיף, ותן לי עצמך לך, אני משגיח בימי כאלה. אוקיי, אז בתקווה עושים לנס, מגלגלים ידיים לנס ופלא, מתחלקים, עושים ככה, אני אראה לכם ככה, ואז פלא, אוקיי? שמח איזה עיקר כיף, ותן לי עצמך לך, אני משגיח בימי עם ישראל חי, כן, בתקווה גדול לנס ופלא, אמונת ליאור כל יום חדש. אז מאיר את החושך, לעשות מאיר את החושך. אז יש לאן לחזור, חוזרים לשורות, חוזרים מהר לשורות. רגע, איפה? יש לאן לחזור, ואז עושים, יש פה מלך טוב שישמע אז מתחילה שמחה למלך שמע אותך בדרך לא לפחד זה העיקר. ותכף ייפתח תכף ייפתח אז תכף ייפתח כיף ותכף ייפתח הלב. אז עושים שורה ראשונה, תכף ייפתח כיף, אוקיי? תכף ייפתח כיף, ואז תכף ייפתח הלב, ואז בלב יורדים, אז בסוף, ואז תכף יפתחו שמיים, כל שמיים שבעולם, תכף יפתח שמיים, כל שמיים שבעולם, תכף יפתח כיף, תכף יפתח הלב. אז בסוף יהיה טוב, 1, 2, 1, 2, 1, 2. אוקיי, מי שאחד עשה, בסוף יהיה טוב, כמו שמספרים, ממש בקרוב, כוספרים אדומים, ואז יורדת, ואז 2, בסוף יהיה טוב, למה למהר, שנו הבא טוב, שבשמיים שומר, ואז מתחלקים לטורים. אוקיי, אז מי רוצה להיות ראשונה בטור? בינתיים זה יהיה ירדן ושריה, אבל באמיתי זה מי שנבחר, אוקיי? תסתדרו. ואז שבסוף יהיה טוב, שבסוף יהיה טוב, עכשיו מעגל, שים מעגל, תחשבו שזה מעגל, בסדר? ואז שים מי משוגע, אני משוגע, חוזרים לתורים, מי משוגע, אני משוגע, ועל המעלו גבעתי, ואז עושים הטור הראשון, מי זה בא, על המעלו נחלבי, מי זה בא, על המעלו גבעתי, מי זה, ואז עושים אני חיה לבקיר בים, כיף אני חיה לבקיר בים, מסתובבים אוטו סוחב כמו סבל, ואוטו סוחב כמו סבל, לא משנה כמה קורה, משנה כמה קורה, אני שמח מה עורב, איזה כיף לי, איזה כיף, הוא גל הכתף, תהיה לי כיף, אני מסוגל כיף, איזה כיף, ואז עושים ואז נגמר ריקוד. אוקיי, אז הבנתם? כן. אז אתם רוצים שנתראה מחר? אוקיי, רגע. אוקיי, אז רצינו להגיד לכם
שתרשמו לערוץ ותעשו לייק. אוקיי, אז אני באמת מודה שאני באמת הרבה זמן לא הפעלתי את הערוץ, ועכשיו כאילו עשיתי לכם ערוץ שלי, סרטון של חצי שעה, אפילו יותר מחצי שעה, ואני באמת ממש זה. אז אם תרצו לעשות שאני אעשה לכם חלק 2 אז תגידו לי.